שלום, ברוכים הבאים, אני קלרה והיום הכנתי לכם אקלרים בטעם שוקולד וקפה, שני הטעמים שאפשר למצוא בכל קונדיטוריה בצרפת. זה מתכון שהוא טיפה טכני אם אתם רוצים לעשות את האקלרים האמיתיים, אבל אני אתן לכם כל הטיפים שצריך כדי להצליח, או כדי שתוכלו להחליף לוורסיה יותר קלה. אז אם אתם אוהבים את המתכון שלי, תשימו לייק ואל תשכחו להירשם לערוץ. ועכשיו, אלך למטבח. כדי לעשות קרם פטיסייר בטעם שוקולד, אני קודם צריכה לעשות גנש שוקולד. בשביל זה אני צריכה 90 גרם שוקולד מריר ו80 גרם שמנת. אני פשוט מחממת את השמנת, וכשזה חם אני שופכת אותה על השוקולד. אני מחכה כמה דקות שזה ינמס, ואז אני מתחילה לערבב, קודם באמצע ואז בצד. כשזה מוכן, אני שמה את הגנש בצד. לקרם פטיסייר אתם צריכים 500 גרם חלב, 3 חלמונים וביצה שלמה, זה בערך 120 גרם ביצה, 100 גרם סוכר, 40 גרם קורנפלור, 50 גרם חמאה וטיפה תמצית וניל. אני מחממת את החלב עם הווניל ובינתיים אני אערבב את הביצים עם הסוכר והקורנפלור. כשהחלב חם, אני שופכת אותו על הביצים ואני מערבבת תוך כדי, ואז אני מחזירה הכל לסיר ואני מחממת עד שזה יהיה סמיך, ואז אני סוגרת את האש ואני מוסיפה את החמאה, ואז אני מחלקת בשתי קערות. פה שמתי טיפה יותר קרם, אני אערבב עם 20 גרם תמצית קפה, ופה אני אערבב עם הגנש שוקולד. כדי לעשות תמצית הקפה אני לוקחת 100 גרם סוכר ו70 גרם אספרסו או קפה חזק. אז קודם אני עושה קרמל יבש, בשביל זה אני שמה טיפה מהסוכר בתוך סיר, כשזה נראה קרמל אני מוסיפה עוד, ואז כשהקרמל קרה אני סוגרת את האש ואני מוסיפה את האספרסו. תיזהרו זה מתפוצץ, אני מערבבת, ואז אני מבשלת שוב פעם דקה או שתיים, ואני שופכת תמצית הקפה בתוך קערית. אם לא בא לכם להכין תמצית קפה, אפשר להשתמש באספרסו מאוד חזק. ואז אני עוטפת עם ניילון שנוגע לקרם, ואני מכניסה את זה למקרר כדי שזה יתקרר לחלוטין. לברזניות אנחנו צריכים 60 גרם חלב, 65 גרם מים, 50 גרם חמאה, 75 גרם קמח, כפית סוכר וחצי כפית מלח, ושתי ביצים גדולות. בתוך הסיר אני מחממת את החלב עם המים, החמאה, המלח והסוכר. כשזה חם אני סוגרת את האש ואני מוסיפה את הקמח בפעם אחת. אני מדליקה שוב פעם את האש ואני מחממת עד שאני אקבל גוש גדול ושכבה דקה של בצק בתחתית הסיר. כשזה מוכן אני סוגרת את האש ואני שופכת את הבצק בתוך קערת המיקסר. אני מערבבת עד שכל העדים יצא, ואז אני מוסיפה את הביצים בהדרגה. שמתי את הבצק בתוך שקית זילוף עם צנתר קוטר 14 בצורה כזו, ועכשיו אני אזלף את הברזניות. ציירתי על נייר אפייה כדי לתת לי מדריך, עשיתי אקלר של 10 סנטימטר. אני מזלפת את האקלר ב-45 מעלות עד למטה, ואז אני מפסיקה ללחוץ על שקית הזילוף, אני חוזרת ב-90 מעלות, ואני עושה תנועה מהירה לכיוון ההפוך. זה זילוף די טכני, אז אל תדאגו אם זה לא מושלם, גם אצלי זה לא יצא ממש טוב, אז אני עוברת עכשיו עם מזלג וטיפה מים כדי לתקן את הקצה. עכשיו אני עופה את האקלרים 15 דקות ב-200 מעלות ועוד 15 דקות ב-170 מעלות. האקלרים יצאו מהתנור והתקררו, עכשיו אני יכולה למלא אותם, אז אני אעשה חורים בגב, אני אעשה 3 חורים, אני לוקחת צנתר עם שיניים כזה כדי לעזור לי. אתם רואים ככה זה נראה. עכשיו שמתי את הקרם בתוך שקית זילוף עם צנתר חלק קוטר דומה לחור, ואני אמלא את האקלרים. אני אעשה 6 בטעם שוקולד ו6 בטעם קפה. כדי לדעת אם האקלר הוא מלא זה פשוט, קודם כל הוא נהיה כבד וגם הקרם יוצא מהחורים. אם אתם לא אוהבים לעבוד עם שקית זילוף וזה, אתם יכולים פשוט לחתוך את האקלר בשתיים ולשים קרם עם הכף. עם כף או משהו אני מורידה
משי מיותר, כדי שזה יהיה יותר מסודר ונקי, ואני אעשה אותו דבר עם הקרם קפה. כשסיימתי, אני מכניסה את האקלרים במקרר עד לשלב האחרון. עכשיו אני אכין מה שנקרא פונדן, זה הציפוי שמתקשר למעלה, זה גם מה שיש לדוגמה מעל המילפוי, ואני פשוט אתן לזה טעם וצבע. אז בשביל זה אתם צריכים 450 גרם סוכר ו150 גרם מים. זה יכול להיות די טכני, אז אני אשים לכם אלטרנטיבה יותר קלה בתגובה הראשונה. אני פשוט מחממת את השניהם ביחד עד לטמפרטורה של 114 מעלות, ואז אני שמה תחתית הסיר בתוך מים קרים כדי להפסיק את הבישול, ואני שופכת את התוכן בקערת המיקסר, ואז אני מערבבת עם וו גיטרה עד לקבלת בצק לבן. ואז אני מורידה את הבצק הזה על השיש, ואני אלוש טיפה את זה עד שאני אקבל בצק טיפה אלסטי. כדי לעשות פונדן קפה אני לוקחת חצי מכמות הפונדן שעשיתי, ואני מוסיפה טיפה תמצית קפה. ואני מנסה לערבב את זה. אם זה קשה מדי אתם יכולים לחמם את זה, אבל תיזהרו, אסור ללכת מעל 37 מעלות, אחרת הפונדן יהיה ממש מת ואין מה לעשות, אי אפשר לחזור למשהו מבריק. כשיש לי פונדן יותר נוזלי וקל לעבודה, ככה, אני לוקחת אקלר ואני טובלת אותו. אני מרימה. עם האצבע אני עוברת כדי להוריד מה שמיותר. ככה, ואני מתקנת גם את הקצה. כדי לעשות פונדן בטעם שוקולד, אני עובדת באותה צורה, פשוט עם 2 כפות קקאו וטיפה מים. כשיש לי משהו שנראה מבריק ונעים לעבודה, אני יכולה לעשות את הציפוי. וואלה, המתכון נגמר, אני מקווה שאהבתם וגם שתנסו בבית. אתם יכולים לשים לייק ולהקליק עליי כדי לראות עוד מתכונים כאלה בעתיד. ביי ביי!